שבועות אחרי בריחת המחבלים מהכלא השמור בישראל, כלא גלבוע, מתגלה כי מספר פעמים הנמלטים הסתתרו ממש מתחת לאפם של כוחות הביטחון, אך לא נתפסו. כך, למשל, אחד המחבלים, יעקוב קדרי, מספר בחקירתו כי הסתתר יחד עם מתכנן הבריחה, צמוד לבסיס צבאי בצפון, במשך כמעט יום שלם. טיפסנו על הר במשך כשעתיים. פתאום ראינו מולנו גדר של בסיס צבאי. הנחנו כי כוחות הביטחון לא יעלו על דעתם שאנחנו מתחבאים ממש צמוד למחנה צבאי, אז החלטנו להסתתר כאן עד שיחשיך. חפרנו מתחת לשיחים עמדת הסוואה וכיסינו עצמנו בצמחייה וענפים. העמדה שלנו הייתה במרחק 5 מטרים מגדר הבסיס. ראינו חיילים הולכים לידינו, אבל הם לא הבחינו בנו. כשהחשיך, יצאנו מעמדת ההסוואה והתחלנו ללכת לכיוון יישוב ערבי סמוך. לא ידענו איזה יישוב זה, אבל זיהינו שמדובר ביישוב ערבי לפי אורות המסגד. הבחנו בקו הבתים הראשון ואמרנו, לא הגיוני שגרים כאן ערבים. הבנייה כאן נראית בנייה יהודית. כנראה שלא היינו מודעים לשינויים בבנייה הערבית ב-20 השנים האחרונות, בהן ישבנו בכלא. לעומת קדרי וארדה שהמשיכו צפונה, שני נמלטים אחרים הדרימו לאזור ג'נין. אחד מהם, מונד אל אינפיאט, מספר כי שוטרים הבחינו בהם, אך הם הספיקו לברוח. כשהלכנו בלילה לאזור ג'נין, רכב משטרתי הבחין בנו ועצר בצד הכביש. השוטרים העירו לכיווננו בפנסים, ואז ברחנו, כל אחד לכיוון אחר. בהמשך הגעתי לפרצה בגדר ההפרדה. עברו שם עשרות פועלים פלסטינים, שוהים בלתי חוקיים. ישבתי איתם, ואחר כך חציתי דרך אותה פרצה בגדר. במהלך מנוסתם נחשפו האסירים לחדשות. חלק מהדיווחים ששמעו היו רחוקים מהמציאות. כשהגענו למחנה הפליטים בג'נין, עברנו כמה דירות מסתור. באחת מהן צפינו בחדשות. הכתבים דיווחו על דברים שאנחנו מתכננים לעשות, בזמן שבכלל לא תכננו לעשות אותם. למשל, אמרו שאנחנו רוצים לחצות לירדן, כשבפועל רצינו מעצר הגנתי ברשות הפלסטינית. התקשורת ניפחה את הבריחה, הפכה את העכבר לפיל. מה שעשינו לא היה מעשה גבורה גדול, בסך הכל מימשנו את זכותנו לברוח מהכלא. עדויות הנמלטים בחקירתם שופכות אור על מחדלי שב"ס שאפשרו לבריחה הזו להצליח. בחודש יולי, חודשיים לפני הבריחה, היה חיפוש באגף. סוהר הבחין בשבר בבלת הבתה שלנו. זאת בעצם הייתה הכניסה למנהרה. מחמוד היה בטוח שנחשפנו. הסוהר קרא לקצין והצביע על השבר, אבל הקצין ענה שזה רגיל ושזה ככה בתאים רבים בכלא. אסיר אחר מתאר את התמונה המדהימה הזאת. הסוהרים מתבדחים ממדריכה לבריחה, שניסה בעבר לחפור מנהרה בחלא שטה, מבלי לדעת שבאותם ימים בדיוק, הוא חופר מנהרה מתחת לאפם. הסוהרים היו מגיעים לחיפושים בלילה, אבל הם לא חשדו בכלום. להפך, הסוהרים היו צוחקים על מחמוד ארדה, שחפר מנהרה בחלשת בעבר, ושואלים אותו, לאן הגעת במנהרה?